אוי. גם זה קורה. זה קורה, זה קורה. ויוליה, יוליה צוחקת. לא יודע, אני צריך לצחוק במקרה הזה. אני אגיד לך למה יוליה צוחקת, כי החבטה הזו שלה פגעה לה בפוקס ככה בפריים, וזה גם כנראה מה שהייתה ככה את גורלאץ'. גם ציפי שם צחקה ועדיין צוחקת. כן, יוליה אפילו מתפקעת מצחוק עכשיו. אני כזה דבר עוד לא ראיתי. קצת, אתה יודע, זה לא נעים, זה לא... זה לא לעניין מה שקורה כאן עכשיו. צריך לכבד את היריבות. ויוליה... יוליה חייבת...